היו הייתה. כן, והיום נדבר על חברת הפלמח נעמי עורב. שלום, דוקטור שרון גבע. שלום ליאת. ספרי לנו עליה. בואי נספר על אישה שהציגה את עצמה בתור פעם פלמחניקית, תמיד פלמחניקית, ועד לא מזמן היא אמרה, אני כנראה עד סוף חיי אהיה כזאת. נולדה ב-1 באפריל 1928, תאריך שהיא גם חייכה ביחס אליו. למדה בבית הספר העממי בלפור ובתיכון גאולה, וכשהייתה ב-13 היא הצטרפה להגנה. והיא סיפרה שכשהיא הצטרפה, השביעו אותה. השביעו אותה ושאלו אותה אם היא מוכנה למות למען המולדת. וכמו שהיא אמרה, הייתי בת 13, וישבתי והייתי צריכה להחזיק את הרובה ולהישבע, ולא ראיתי מול מי אני נשבעת, את יודעת, כי הכל היה בחושך. ואז היא אמרה, לא רציתי למות, אני לא רוצה למות בכלל. זאת אומרת, הדיסוננס הזה של לחיות או למות למען המולדת היה דרמטי. כשהיא התגייסה לפלמח בקיץ 45 במסגרת פלוגה ו' ואחר כך הייתה בחטיבת הראל, היא לחמה כמלוות שיירות וכחובשת, ונפלה בשבי הלגיון הירדני אחרי נפילת גוש עציון. ואז, כמו שהיא סיפרה, פתאום אני צריכה להיכנע, אנחנו צריכים פתאום להיכנע אחרי שכל השנים אמרו לנו שטוב למות בעד ארצנו, והתחנכנו על לעולם לא ניכנע, גדלנו ועשינו פתאום אחרת. היא סיפרה על ההתמודדות שלה בתקופת השבי, איך לא נגעו בהן לרעה, שזה משהו שהיא חברה וסיפרה לאורך הרבה מאוד שנים, במיוחד את יודעת, לאור האמירה, נשים לא יכולות להיות לוחמות, כי מה יקרה אם הן טיפולנה בשבי? לה לא היה ספק שנשים יכולות לעשות הכל, נכון? כל הזמן, וזה משהו שהיא גם אמרה אותו כל הזמן. זאת אומרת, היא במשך שנים נפגשה עם חיילות ועם חיילים, ועם חיילות לוחמות, למשל בקרקל, והיא כל הזמן אמרה, אנשים יכולות לעשות הכל, במיוחד לאור, נגיד, לחושך הדיון שהיה על שירות נשים בשריון, הפיילוט ההוא של צהל שהצליח מאוד, אבל אז הצבא נסוג לאחור ואמר, אני לא רוצה לשתף. היא אמרה, אני במלחמת העצמאות הייתי עם גברים, הייתי עם בנים, הייתי במשוריין, כולל בנים דתיים, וזה היה טבעי וברור. לא שפעם היה איזושהי ראייה אחורה בנוסטלגיה, אבל זה לא היה אישו. זאת אומרת, לא יעלה על הדעת לחסום בפני אישה את האפשרות להיות לוחמת קרבית, אם זה מה שהיא רוצה. שרון, בואי נעצור, מכיוון שכמו שציינו, התרנה כמה וכמה פעמים לתוכנית, ואנחנו מצאנו קטע מתוך רעיון שקרן נויבך עשתה איתה לקראת יום הזיכרון בשנת 2017. בואו נשמע מה נעמי עורב אומרת לה. מה זה אומר ליפול בשבי? את זוכרת? זוועה. זוועה. אני אגיד לך למה. אני נולדתי בארץ, נולדתי בתל אביב. אני כבר זקנה, אני בת 91 כבר. אז אני זקנה, ונולדתי בארץ וגדלתי וחונכתי על שנית מצדה לא טיפול, טוב למות בעד ארצנו, לא יודעת, ועוד כל מיני מילים כאלה שאני נגד. ואני, למה אני נגד? כי אני חושבת שהחיים יותר חשובים מהכל. סליחה שאני צועקת, כי אני קצת מתרגזת שאני מדברת על הנושא הזה. ועכשיו שאני כבר זקנה ומזמינים אותי להרבה לדבר לפני חיילים, ואני עושה את זה ברצון רב, ואני מדגישה בפני החיילים גם כן, אני נגד טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו, צריך לעשות את הכל כדי לחיות ושארץ תהיה, שאנשים יהיו יותר חיוביים ושאנחנו נשמור על הארץ בדרכנו שלנו, אבל לא טוב למות, לא טוב למות, צריך לחיות. וככה היא מדברת בגיל 91. כל הזמן. זה דברים שהיא אמרה אותם כל הזמן. אולי בהקשר הזה נזכיר, כשהיא השתתפה בתוכנית סליחה על השאלה, כשהיא הייתה ב-90. בכאן 11, כן. כן, שאלו אותה עוד כמה זמן את רוצה לחיות. אז היא אמרה, אני לא חושבת על זה בכלל, כשזה יבוא, יבוא, אני רוצה ללכת לישון ולא לקום. והיא גם אמרה, וזה גם מתקשר, אני חושבת, לדברים הנכוחים שהיא אמרה כל הזמן, אני לא רוצה קבר כי חבל על האדמה. במקום זה, עכשיו אני מצטטת, יטעו עצים, שישתלו פרחים, שיבנו בית, והיא ציוותה את גופתה למדע. מדהימה, אישה מדהימה, נעמי עורב. דוקטור שרון גבע, תודה רבה לך.